שלום, כאן אמיר כהנה מכדורסל באהבה, שנפתח לפני הרבה שנים. המטרה שלו היא לעשות ספורט בכיף, שתיהנו מהספורט, שתבואו, תזיעו ותצאו עם חיוך בסוף האימון. כדורסל זה בעצם לכולם, לא חייבים להיות גבוהים, לא חייבים להיות נמוכים, לא חייבים להיות שמנים או רזים, זה בכלל לא משנה כל הדברים האלה שסטיגמות שיש לאנשים בראש. כל מי שרוצה לעשות ספורט וליהנות, יכול לבוא לנסות. ויש לנו הרבה אנשים שמגיעים והם מופתעים, מופתעים לטובה, ממשיכים לבוא עם חיוך לאימונים. צוות המאמנים שלנו זה צוות מאמנים שנבחר בקפידה, זה אנשים שאוהבים כדורסל, אנשים שהם מחוברים לכדורסל כבר הרבה שנים, וישמחו לחלוק איתכם את הידע שלהם ואת האהבה שלהם למשחק. יש לנו קבוצות בכל הארץ, אתם כמובן יכולים לבוא ולנסות לראות אם זה מתאים לכם. רשימת החוגים שלנו נמצאת באתר, תוכלו להיכנס אליו לכדורסל באהבה בגוגל או www.basketballforyou.co.il. כל מי שרוצה לבוא ולנסות מוזמן, יש לנו בכל הארץ קבוצות, יש לנו כל מיני אירועים גם מסביב, כל מיני אירועים גם חברתיים, בחנוכה אנחנו עושים כל מיני משחקים עם משפחות, חברים, יש לנו טורנירים, מחנות אימונים, אבל הכי חשוב זה הדרך, והדרך שלנו היא אימון שבועי שממנו יוצאים מזיעים עם חיוך על הפנים, ומחכים כבר לפעם הבאה. אימון ראשון עלינו, נשמח לראות אתכם איתנו. בואו אלינו לכדורסל באהבה. תודה.